היה זה יום לוהט ושגעוני של קיץ, מול ים המלח בין עין גדי למצדה. הטור קרס תחתיו מחום ופיק ברכיים, והיא רק הכיחה דומם וצעדה. והוא על החלוץ פקד לחדול מלכת, ולמאסף ציווה לתמוך בנכשלים. וכשראה אותה צועדת ומחייכת, ניבא לו לבבו היא עוד תהיה שלי. למרום פסגת ההר והיא חמקה פתאום, וכשהסף פניו ראה אותה ניצבת בגובה המצוק אשר מעל התהום. והוא קרא לשוש והיא השיבה גדי, והוא צעק תרדי והיא ענתה מחר. ואיליה לצחוקים ישר לתוך הוודי, כאילו גלגל הסלעים מראש ההר. שניהם לקחו עמם שני תמילים של גב, שתי מימיות מלאות אחת צבאית אגב. מפה אחת למאה אלף ישנה, ושני שקי שינה, ושני שקי שינה. בערב הממה כיסתה אותם בפיח, וריח מלח אז הבקיע מן הים. וכשהגיע מאוחר מאוד אל פי צמא אל פי המעיין, והוא היה לוהט ומתפרץ כרוח, והיא הייתה פראית כחתולי הבר. וכשחבק אותה מוסער ראשה ברוח, היה נדמה כי חבק את המדבר. שניהם לוקחים שני תרמילים של גב, שתי מימיות מאוד אחת צבאית אגב. וכאילו בלי משים וכאילו מן הצד, רק שק שינה אחד, רק שק שינה אחד. רק שק שינה אחד, רק שק שינה אחד.